רוצה לדעת כיצד לגרום לה להימשך אליך? לכלכלנים שבינינו, ככל שהמניה שלך תעלה, כך היא תימשך אליך יותר. וההסבר הביולוגי, גבר עם גנים משובחים, הוא שיכבוש את ליבה. אז כיצד תעלה את הערך שלך? נתחיל במקסום הפוטנציאל החיצוני שלך. לבוש טרנדי, תספורת מחמיאה, הסרת שיער מיותר, אסתטיקה וריח גוף נעים. ואתה מוכן לצאת לדרך. כשאתה מוקף בחורות יפות, כנראה שיש לזה סיבה. אז צא עם ידידה יפה. או 2. או 3. 1 זה מספיק. הכר את הצוות בבר, את הבעלים, את הברמן. טוב, תירגע. מהזווית שלה, אתה גבר חברותי ומקושר. אל תנסה לקנות בחורה בשתייה או מחמאות. היא תבין מזה שאין לך משהו טוב יותר להציע. שדרג את עצמך באביזר מיוחד שמושך תשומת לב. ככה היא תבחין בך, ואתה תיראה כמו מישהו עם מספיק ביטחון להיות שונה. שונה, מיוחד, לא חריג. נסתפק בכובע. אם באת עם חבר, שדר פן. באת לעשות חיים, לא לחפש בחורות. הרי בחורות, יש לך מספיק. בהצלחה.